לראות אתכם. כיף שאת לידי. ממש. גם עכשיו אני רוצה שתישארי לידי. לגמרי, נשארת. אז דלית נשארת לידי. ואנחנו נשמע עוד סיפור. סיפור על אהבה גם כן. אולי יותר מדויק, סיפור על המקום שבו בעצם דלתות הלב נפתחות. מה מאפשר להם להיפתח? המקום הזה שפתאום אנחנו בקרבה. ואני שמחה גם לספר את הסיפור הזה בערב המיוחד הזה לנו אנשים, כי אני מרגישה שאנחנו אנשים, אנחנו באר של אהבה. אנחנו מביאות חיים, אנחנו מצמיחות, אנחנו צומחות. בגדול כל מה שאנחנו צריכות לעשות זה פשוט לאהוב, ואז אולי העולם יהיה יותר מואר. אז כיף שאת לידי. ו-once upon a time. once upon a time. once upon a time היה מלך, ולמלך הזה היה בן, נסיך. והגיע זמנו של הנסיך להינשא, והמלך אמר לנסיך, בני, אני אמצא לך כלה. את הכלה שאתה צריך, את הכלה הראויה לך. ובאמת יצאו שליחים ברחבי הממלכה לחפש כלה לנסיך. והנה הגיעה כלה. היא הייתה יפהפייה. למרות שצעיפים עטפו את כל הגוף שלה, אפשר היה לראות כמה שהיא יפה. והנסיך כל כך השתוקק כבר לראות את כלתו לעתיד, שהוא רץ אל עבר הנסיכה, שהמלך אמר לו, רגע אחד, בני, על מנת שנדע שזו הכלה המתאימה. היא צריכה ללכת ולהיות באחד החדרים. אנחנו נסגור את הדלת של החדר, ואנחנו נניח בפתח הדלת אבן. אם תצליח להזיז את האבן, זו כלתך. ובאמת הנסיכה עלתה לאחד החדרים, והדלת נסגרה, ואבן הונחה בפתח הדלת. קלי קלות, כמה שרירי הנסיך, כמה כוח יש לו, הוא דילג עד שהגיע לדלת של החדר, הוא אחז את האבן. הוא לא הצליח להזיז אותה, אפילו לא קצת. הוא ניסה שוב, האבן לא זזה. והנסיכה איתך צריכה ללכת. ונסיכה חדשה הגיעה, גם היא יפה, יפהפייה. אפשר היה לראות מבעד לצעיפים כמה שהיא יפה. והפעם הנסיך באמת חיזק את עצמו לפני בואה. והוא עלה שוב פעם אל הדלת, ושוב פעם הוא אחז באבן. והאבן לא זזה, אפילו לא קצת. אולי אני לא ראוי? שאל הנסיך את עצמו. אולי לא מגיעה לי אהבה? והוא שוב אחז את האבן, והאבן לא זזה, והנסיכה הייתה צריכה לעזוב. ועוד נסיכה הגיעה. גם היא יפה. ממש יפה. מבעד לשלל הצעיפים אפשר היה לראות כמה היא יפה. והיא עלתה לחדר והיא סגרה את הדלת, ואבן הונחה, והנסיך ניסה להזיז את האבן. והיא לא זזה, אפילו לא קצת. דמעות התחילו לזלוג מעיניו של הנסיך. אולי אני יכולה לעזור. הוא שמע פתאום קול קטן, ויד עדינה החליטה מבעד לצוהר של הדלת, ואחזה בכף ידו של הנסיך. והאבן זזה, והדלת נפתחה. ובפתח הדלת הייתה הנסיכה. והם התחתנו, זה ברור. חתונה גדולה. אבל מה שהם לא יודעים, הנסיך והנסיכה, שבמשך כל החיים שלהם, ביחד, הם יצטרכו יד ביד להזיז את כל האבנים שיקראו בדרכם. זה הסוף של הסיפור שלנו מהיום. אין לי מלבדך עוד בית, אין לי מלבדך עוד אף אחד. תני לי יד.
מוזמנים ומוזמנות לשיר. ליד, כדי שלא אבחד בדרך, כדי שלא אהיה יותר לבד, תן לי יד. זה רק אנחנו שנינו, זה רק אני ואת, והעולם איננו נגדנו ולא בעד, וככה כפי יכולתנו, ככה היא ואת ואת. תן לי יד, כדי שלא אפחד בדרך, כדי שלא אהיה יותר לבד, תן לי יד. טוב, דלית, אני לא נפרדת ממך ממש, ממש כיף לנו. נכון. אנחנו נפרדות במקום, למרות שממש הייתי שמחה, ממש קצת, נכון? אז כמה שניות. דלית חוזרת. יעזור לי לעבור חזרה למקומי. יש לנו מעבר קטן. ותכף נמשיך בסיפור הבא. אז הסיפור הבא שאני רוצה לחלוק איתכם זה סיפור שהתגלגל אליי, רגע, ניתן את הזמן. בסדר? כן, תודה. טוב, את בטוב. אז הסיפור הבא שאני רוצה לחלוק איתכם זה סיפור שהתגלגל אליי במלחמה. ובעצם תקופה מאוד ארוכה סיפרתי רק אותו. זה סיפור שעבורי יש בו ריפוי. זה סיפור שעבורי יש בו תקווה. זה סיפור שאולי מלמד אותנו מה אולי אנחנו נדרשים לעשות בשביל שהסיפור שלנו, שהסיפור שלנו יהיה לו אולי סוף אחר. ואני מזמינה כל אחד ואחד מכם, כמו שאני מזמינה בעצם לאורך כל הדרך הזאת, להתבונן בסיפור ולשאול מה הוא מספר עבורי, איפה אני פוגש אותו, איפה אני פוגשת אותו. אז once upon a time. once upon a time היה מלך, ולמלך הזה היה אגרטל. אגרטל בצבע טורקיז, ו7 ברבורים מסורטטים על האגרטל הזה. ולכל ברבור המלך נתן שם. ואת האגרטל הוא הניח על עדן החלון. וכל מי שיודע להתבונן, וכל מי שיודע להסתכל, יכול היה לראות את הברבורים שתים באגם הטורקיז. ולכל ברבור נתן המלך שם, וחרצית מחייכת הניח באגרטל. אבל יום אחד וילון, הוילון הוסט, והרוח הניעה אותו, והאגרטל נפל על הרצפה, והתנפץ. אוי לא, אוי לא, אמר המלך, והקדר שהכין את האגרטל הגיע במרוצה, ראה את כל השברים של האגרטל, והתחיל לאסוף אותם אחד אחד. אחד אחד הוא אסף, והדביק את האגרטל, עד שהאגרטל היה שלם, ו7 ברבורים עליו, וצבעו כצבע טורקיז, אבל ראה איזה פלא, חתיכה אחת, שלמה, וברבור לבן מסורטט עליה, נותרה מיותרת. הכיצד זה?
שאל הקדר את המלך, הכיצד האגרטל שלם ו7 ברבורים עליו, וחתיכה מיותרת בידי? והמלך הסתכל בחתיכה, והקדר הסתכל בחתיכה, ולא הייתה להם תשובה. אז המלך לקח את החתיכה והניח אותו בקופסה, ואת הקופסה הוא הניח ליד מיטתו. ושוב האגרטל הונח על עדן החלון, ו7 ברבורים עליו, ולכל ברבור יש שם, וכל מי שיכול להסתכל, כל מי שיודע לראות, יכול היה לראות את הברבורים שתים באגם הטורקיז. אבל יום אחד הרוח שוב הסיטה את הווילון, ושוב נפל האגרטל לרצפה. אוי לא! קרא המלך, אוי לא! ושוב שמע את שאגתו של המלך הקדר ואת כל התנפצות האגרטל, והוא בא במרוצה, אוי מלכי, הוא אמר, בפעם הקודמת אלה היו שברים, ועכשיו אלה רסיסים. אני כל כך מקווה שאצליח. ורסיס רסיס, רסיס רסיס, רסיס רסיס, לקח הקדר, והנה האגרטל כמעט ושלם, ורק חתיכה אחת חסרה. והמלך מחפש אחר החתיכה, והקדר מחפש אחר החתיכה, והמלך נזכר בחתיכה מפעם, והוא מוציא אותה מהקופסה, ברבור לבן מסורטט עליה, והיא מתאימה בדיוק לאגרטל, והאגרטל שלם, ולא ניכר כי הרוח הפילה אותו. ושוב הניח בו המלך ארצית, 7 ברבורים מסורטטים עליו, ולכל ברבור יש שם. והמלך הניח את האגרטל ליד מיטתו, ויותר הוא לא הניח אותו על עדן החלון. וזה הסוף של הסיפור שלנו מהיום.